טוב, תודה רבה לדוקטור דניס שרביט על ההרצאה המעניינת והמרתקת באחת הסוגיות באמת היותר מורכבות של אלבר קאמי, ונראה לי שהמילה האחרונה עדיין לא נאמרה גם בסוגיה הזאת, כולל ברלוונטיות של הסוגיה שהעלית כאן. המרצה השנייה במושב הזה היא דוקטור אנבל הרצוג מהחוג למדע המדינה באוניברסיטת חיפה. הדוקטורט שלה עסק בנושא לחשוב אחרת על הפוליטיקה, שפורסם כספר בצרפת באותו שם בשנת 1997. היא פרסמה מאמרים רבים, ומעיון ברשימה שלה התרשמתי שהוגי הדעות כחנה ארנדט, לוינס, דרידה, גרשום שלום נמצאים במוקד המחקרים שלה. ודוקטור הרצוג תרצה לנושא קאמי והפוליטיקה של הכנסת האורחים. בבקשה. תודה רבה. בוא נחכה שנייה שזה ירד. הנה, תודה, ערב טוב לכולכם. תודה רבה ליוני שלא נמצא הערב ולדניס שהזמינו אותי. אני מאוד מאוד שמחה שהאוניברסיטה הפתוחה חשבה לציין את היום הזה של 50 שנה למותו של קאמי. אני רוצה בהזדמנות הזאת לבקש זכות את הזכות לקרוא לקאמי קאמי ולא קאמי. אתם תראו שיש הרבה מילים שאני לא מבטאת כמו שצריך בעברית, אבל יש מילה אחת שאני יודעת לבטא, זה קאמי, אז אני אגיד קאמי ולא קאמי. נראה לי שהיום עיון הזה המוקדש לקאמי הוא היום היחיד בארץ, ואני לא אתלונן שזה היום היחיד בארץ, כי אז יזכירו לי שהייתי יכולה לעשות אותו דבר בחיפה במחלקה שאני עומדת בראשה, כך שאני לא אגיד כלום, אני רק אגיד כל הכבוד לכם וישר כוח על, על, על היוזמה. והערב אני אדבר על נקודה מאוד ספציפית בעבודה של קאמי, המשמעות הפוליטית של הכנסת האורחים בעבודה שלו, בטקסטים שלו. ונקודת ההתחלה שלי היא הסיפור הקצר, האורח, שפורסם ב-1957 בגלות ומלכות, לגזיל אל רויום בצרפתית. אז האורח הוא לא הסיפור היחיד של קאמי שמדבר על הכנסת אורחים, ואם היה לנו זמן, הייתי יכולה להראות או לנסות להראות לפחות שכל העבודה, כל עבודתו של קאמי מההתחלה עד הסוף, קשור למושג של הכנסת אורחים, הכנסת אורחים. מהזר לאורח, דרך אגב, שתי מילים שקשורות להכנסת האורחים, ושהכנסת האורחים היא הציר שסביבו הרמות השונות של קריאה של הטקסטים של קאמי מסתדרות, הרמה המטאפיזית, הרמה האתית, הרמה הפוליטית, מסתדרות ביחד ומתארגנות ביחד. אבל אין לנו זמן לעשות את זה, מה שאני אעשה הערב זה להתחיל ולדבר על, על, על הסיפור הזה, האורח, שנקרא בצרפתית לוט. ולשים לב על משהו אחד, זה שלשפה הצרפתית יש בעיה מסוימת. שפה הצרפתית, כפי שאתם יודעים, היא שפה ענייה, אין בה הרבה מילים. לא יכולה להגיד הרבה דברים, אז למשל יש לה מילה אחת כדי להגיד שתי מילים בעברית. בצרפתית אומרים לוט, ובעברית אומרים האורח או המארח. אוקיי? זאת אותה מילה בצרפתית כדי להגיד את שתי המציאויות האלה, ההפוכות, השונות וההפוכות. כך שהתרגום בעברית של הסיפור הצרפתי לוט, התרגום לאורח, הוא תרגום לא נכון, כמו שהתרגום המארח היה תרגום לא נכון, משום שלוט בצרפתית זה גם האורח וגם המארח. כך שאי אפשר לתרגם את זה בעצם לעברית. לפחות הכותרת. אז לוט, וזה פה המקוריות של הצרפתית ושל הלטינית שממנה בצרפתית, לוט זה גם אורח וגם המארח, ודרך זו הצרפתית מראה או אולי אפילו יוצרת אמביוולנטיות, בעיה מסוימת, פרובלמטיקה מסוימת, סביב הנושא של הכנסת אורחים. השאלה שהסיפור, האורח, מארח, מעלה, זה במצב של הכנסת אורחים, מי הוא האורח ומי הוא המארח? מה הם ההשלכות של הבעייתיות הזאת, של הקושי לזהות מי הוא מה ולמה? ומה זה אומר, במיוחד ברמה הפוליטית.
מה שאני אנסה להראות בשלב שני של דבריי, זה שהעמדה של קאמי על מלחמת אלג'יריה, העמדה שלו קשורה לאמביוולנטיות הזאת של הכנסת האורחים שהגדרתי כרגע. זאת אומרת, מי הוא האורח ומי הוא מארח. ולמשל, כשבטקסט של 58, שפורסם בקרוניק אלג'ריאן, קאמי מגן על תפיסה פוליטית של חידוש, הוא קורא לזה חידוש פוליטי, שיקשור את היתרונות של אינטגרציה ופדרליזם. זאת אומרת, לשים ביחד אינטגרציה ופדרליזם, וכתוצאה מכך יכבד את הפרטיקולריזם ויחבר בין שתי האוכלוסיות המוסלמית והצרפתית. לדעתי הוא מושפע מתפיסתו של הכנסת האורחים. המחשבה הפוליטית של קאמי, שמובילה אותו להגדיר שדה משותף, מקום משותף בין הדרישות של הערבים לבין הדרישות של המתנחלים או של הצרפתים המתיישבים, לדעתי התפיסה הזאת היא מושפעת מתפיסה של הכנסת אורחים בין אישית. אז אני מזכירה לכם את הסיפור של האורח, לוט. אני מניחה שחלק גדול מכם קראתם את הסיפור הזה. יש לנו מורה בשם דארי, לא דארי, בתרגום זה דארי, זה כמו קאמי. למה? אז מורה בשם דארי חי באלג'יריה על רמה בתוך מדבר, בתוך בית ספר בודד. התלמידים שלו, הילדים שהוא מלמד אותם, הם ערבים. קורבנות של שנת בצורת, של רב, של קור, והוא מחלק להם חיטה, הוא מחלק להם קמח. מגיע אליו איזה יום שוטר קשיש בשם בלדוצ'י שגורר ערבי. ובלדוצ'י מבקש מדארי ללוות את הערבי הזה שהוא כנראה רוצח, אבל אנחנו לא כל כך מבינים למה, מה הוא, את מי הוא רצה. ללוות את הרוצח הזה אל העיר הקרובה שבה המשטרה מחכה לו. דארי חותם את הטופס של השוטר. זה דרך אגב מאוד מוזר הקטע הזה שדארי חותם טופס. באיזה מאמר שפרסמתי בנושא של האורח, אני טענתי שזה נראה כמו חתימה של פאוסט, איזה מין חוזה עם השטן, כאילו הוא חותם, ובזה הוא בעצם נכנס לאיזה מין מהלך שבו הוא מסרב למסור את הרוצח למשטרה, אבל הוא גם לא עוזר לו יותר מזה. הוא נותן לו אוכל, הוא מכין לו מיטה, הוא ישן איתו בבית בלילה, ולמוחרת נותן לו חבילת לחם, כסף, ומראה לו שתי דרכים. דרך אחת אל העיר, זאת אומרת אל המשטרה ואל הכלא. דרך שנייה אל הבדואים, הנוודים, שיטפלו בו. והוא נותן לערבי, לרוצח, לבחור. בצורה בלתי צפויה לגמרי, הערבי בוחר הכיוון אל העיר, אל המשטרה. וכשהוא חוזר לבד לבית הספר שלו, דארי מגלה על הלוח השחור בבית ספר, משפט, מסרת את אחינו, דמך בראשך. אוקיי, זה הסיפור. אז יש לנו פה בלוט שתי שאלות. השאלה הראשונה שמסבירה את הכותרת של הסיפור זה מי האורח של מי? האם הערבי הוא האורח של המארח שלו דארי שגר בבית שלו, או האם דארי הצרפתי המתנחל הוא האורח של הערבי שנולד שם, שגר שם מדורי דורות, שזה האדמה שלו ושזה האדמה של המשפחה שלו ושהוא כמובן מארח שלו. זאת השאלה הראשונה, השאלה הפשוטה בעצם. השאלה השנייה שאפשר לשאול זה מה אנחנו חייבים לאורחים שלנו? עד איפה אנחנו אחראים לחיים ולחיים, כן? של מי שבא לגור תחת הגג שלנו או במקום שלנו, לא חשוב מה הוא עשה, לא חשוב ממה הוא אשם, לא חשוב מה העבר שלו. יותר על כך, מה אנחנו חייבים לאורח שלנו כשהאורח הזה הוא גם, כפי שאמרתי, מארח. זאת אומרת, איך אפשר להבין מה צודק ומה אנחנו חייבים לאנשים כאשר ההגדרות והתפקידים מתבלבלים לגמרי, כשאנחנו לא יודעים מי הוא מה. האם דארי היה צריך לתת לערבי להיות חופשי לגמרי, לבחור בין הגלות לבין המשטרה?
כאשר, או שהוא היה צריך ללוות אותו עד הסוף, לעזור לו עד הסוף. וצריך להזכיר פה שבמסורת היהודית, הלוויה הזאת, ללכת עם האורח, זה חלק מהדרישות של הכנסת אורחים. הערבי, דרך אגב, אני מניחה שמי שקרא את הסיפור זוכר את זה, הערבי מתחנן, בוא איתי, בעצם הוא אומר, בוא איתנו, אבל הוא אומר, בוא, תלווה אותי. ודרוי לא מלווה אותו, דרוי נותן לו לבחור את הדרך שלו. כך שהשאלה שפה אני שואלת זה, האם זה מספיק לתת את החופש שלו לאורח, כאשר במשך כל כך הרבה זמן מינינו ממנו להיות מארח. צריך פה להוסיף מימד נוסף במילה אות, אורח מארח, צריך לשמוע מילה אחרת שבאה מאותו שורש לטיני, או שורש מאוד מאוד קרוב, אותו מקור, צריך לשמוע מילה אויב, עוין, אוסטיל, אות אוסטיל, אותו שורש מקור. ודרידה, הפילוסוף ז'ק דרידה, שגם נולד באלג'יריה, ואפשר להגיד שקאמי הוא הפילוסוף האלג'יראי הכי מפורסם בכל הזמנים, אפשר להוסיף את אוגוסטינוס, אפשר להוסיף את דרידה, באות ההזדמנות. דרידה מנתח את הקשר הזה, את הקרבה הזאת בין הכנסת אורחים, הוספיטליטה, לבין עוינות, הוסטיליטה, ששתי המילים האלה באות מאותו שורש. אז מי שלא מתעניין בשורשים ומי שלא חושב שיש קשר משמעותי בין מילים שיש להם אותו שורש, לא יסכימו איתי, אבל כמה כן מסכים איתי, אני חושבת בקטע הזה, משום שהוא מחזק כל הזמן את החשיבותה של העוינות שבין הגיבורים שבסיפור שלו. הבלדוצ'י השוטר מתייחס לערבי כאויב, למרות שאותו ערבי לא עשה כלום ובטח שום דבר נגד הצרפתים באותו קטע. הסיפור, האורח, מתרחש כמה חודשים לפני תחילת מלחמת אלג'יריה. דארו נתפס כאויב על ידי מי שכותב על הלוח השחור, מסרת את אחינו, את דמך בראשך. כך שהמצב, האירוח של האורח, של הסיפור האורח, הוא גם מצב של עוינות. בצד שני, זה אותו אירוח, אותה הכנסת אורחים שמאפשרת לראות שלום אולי מעבר לעוינות. האירוח, המצב של הכנסת אורחים, הוא המצב שבו האויבים, המחנות המנוגדים, נמצאים ביחד, במרחב משותף. מדברים ביחד, אוכלים ביחד, ישנים ביחד, והדו-שיח הזה, האוכל, הארוחה הזאת והלילה הזה, הם דוגמה מאוד מאוד חזקה ומאוד משמעותית של מה שהיו יכולים להיות היחסים ביניהם, אם אותם יחסים היו מבוססים על משהו כמו הכנסת אורחים דווקא, ברמה הפוליטית. כך שאפשר להגיד שהכנסת האורחים היא האפשרות לעבור, ללכת מעבר לעוינות, שכל כך חובה אליה מבחינת השורש, שורש המילים. הכנסת האורחים היא הרגע, המקום שבו העוינות יכולה להיעלם. באורח, בסיפור האורח בלוט, השלום לא מה, לא מתממש, משום שדרו הוא לא אורח טוב, הוא לא מלווה עד הסוף את ה... הוא לא מארח טוב, סליחה, גם לא אורח טוב. הוא לא מלווה את האורח שלו עד הסוף, הוא מסרב להתגייס לצידו וללוות אותו, אפילו אולי עד העיר, הקטע הזה לא ללוות אותו אל הנוודים, אל החופש, אבל אפילו עד העיר. אצל הצוותים. עכשיו אני רוצה להראות שהניתוחים של קאמי, של המשבר באלג'יר, של המלחמה, מבטאים, משקפים את התפיסה שלו בסיפור האורח. ואני אתייחס לטקסטים של שנות ה-50, לא הטקסטים היותר קדומים, זאת אומרת לא הטקסטים שהוא פרסם ב-39 על מצוקה העוני בקביליה, ולא על הטקסטים של 45. וכך שאני אתמקד בבעיה פוליטית ולא בבעיה חברתית. לפני שנות ה-50, כל פעם שקאמי דיבר על אלג'יריה, הוא דיבר בעיקר על המצוקה החברתית, על הרעב, על העוני של הערבים. בשנות ה-50 הוא דיבר יותר על המצוקה הפוליטית של אותם ערבים, כי כמובן אנחנו במשבר פוליטי.
לפני שאני אמשיך, אני רוצה להזכיר שבטקסטים האלה של שנות ה-50, קאמי עושה טעות היסטורית ענקית, או שעושה כאילו שהוא עושה טעות היסטורית ענקית, אולי אני בטוחה שהוא לא באמת עשה את הטעות הזאת, אבל הוא מדבר, הוא כותב כאילו שהוא לא יכול לדמיין שנייה שהצרפתים יעזבו בסופו של דבר את אלג'יר. כל מה שהוא כותב, בסופו של דבר, הוא מסכם את כל מה שהוא כותב במשפטים כמו הצרפתים והערבים נדונים לחיות או למות ביחד. וזאת טעות. הוא לא מדמיין שבסופו של דבר המיליון הצרפתים שגרו באלג'יר עזבו כולם. אוקיי? אנחנו היום יודעים שאין דבר כזה מציאות בלתי הפיכה ושאנשים לפעמים עוזבים. אוכלוסיות גדולות מאוד עוזבות את המקומות, אפילו אם הם היו שם הרבה הרבה זמן. הצרפתים היו באלג'יר הרבה הרבה זמן ועזבו. הם היו הרבה אנשים ועזבו, הם בנו ערים וכל מה ש... והם עזבו. אנחנו היום יודעים שזה אפשרי, והוא עושה כאילו שהוא לא מאמין שזה אפשרי. זה לא יכול להיות שמיליון צרפתים שהיו באלג'יריה מ-1830 יעזבו את המקום. הם מקומיים. לא, הם מקומיים, אבל הם עזבו. כך שההיסטוריה, כנראה שהוא לא רוצה להאמין שההיסטוריה יכולה ללכת לכיוון הזה. דרך אגב, אני לא פה לא מצדיקה את ההיסטוריה ולא מתווכחת עם ההיסטוריה. זאת עובדה, הצרפתים עזבו. מה שבולט הכי חזק לדעתי מהטקסטים של שנות ה-50 של קאמי על אלג'יר זה שהערבים והצרפתים הם בבית בצורה שווה באלג'יריה. שניהם מאחים באלג'יריה. הוא לא מקבל את עמדת הימין, אני אומרת פה הימין ושמאל, זה קצת פשטני, אבל בכל זאת. הוא לא מקבל את העמדה, את עמדת הימין הצרפתי שרואה בערבים אזרחים במעמד שני, שלישי, רביעי, או אפילו לא אזרחים בכלל, אנשים ללא זכויות ורק בעלי חובות. והוא גם לא מקבל את עמדת השמאל, שרואה בערבים את בעלי המקום האמיתיים, האותנטיים של אלג'יריה. הוא אומר, לא, אין דבר כזה, הם לא יותר אותנטיים מאיתנו הצרפתים. כך שבשביל קאמי, וזה פה נקודה מאוד מעניינת, אני לא חושבת שיש מישהו אחר, אולי יש, אבל לא, דעתי אין מישהו אחר בפילוסופיה של המאה ה-20 שמתייחס, שדוחה את האותנטיות הלאומית בצורה הזאת, במובן הזה שזה לא יותר אותנטי להיות ערבי באלג'יריה מאשר להיות צרפתי באלג'יריה. ואפשר לראות בזה איזה מין קרבה למחנה הלאומי, זאת אומרת לצרפתים, הצרפתים גם אותנטיים באלג'יריה, אני חושבת שזה דווקא עמדה אנטי-אסנציאליסטית, אנטי-מהותנית, אין אותנטיות בבעלות על הקרקע. אין דבר כזה. כל מי שנמצא במקום מסוים, ברגע מסוים, הוא בעל שם, הוא בעל הקרקע. זאת אומרת שאין בעלים אמיתיים, אותנטיים יותר, אותנטיים פחות. כך שכל פתרון פוליטי בשביל קאמי, כל פתרון פוליטי באלג'יריה צריך להתבסס בעובדה הזאת שכל האוכלוסיות שנמצאות באלג'יריה בתקופת המלחמה, שזה הערבים, הצרפתים, הברברים, היהודים, האיטלקים והיוונים, זה ציטוט ממנו, הם בעלי המקום הזה והם צריכים להישאר כי הם בעלי המקום הזה. ואנחנו פה באמביוולנטיות של הסיפור לוט, האורח, הצרפתים והערבים הם גם אורחים וגם מאחים. הם שניהם שם כך שהם יכולים בעצם לארח אחד את השני. נקודת ההתחלה של כל דיון פוליטי צריך להיות שכולם בבית ושכולם יכולים בעצם להיות מוזמנים ולהזמין אחד את השני. וכך שהפתרון שלו, יש לו פתרון, יש לו רעיון, זה לא הוא שהמציא אותו, אבל הוא בעצם מקבל אותו. הוא מדבר על משטר פדרטיבי, על פדרציה עם שיטה פרלמנטרית מקורית מאוד שתחבר בין שתי אוכלוסיות. הנקודה השנייה שבולטת מאוד מאוד חזק מהטקסטים של קאמי על אלג'יריה, אף פעם בצורה, אף פעם עם הרבה פרטים, הוא לא נותן הרבה פרטים, אבל זה תמיד מאוד מאוד חזק מבחינת החרדה שבולטת מהטקסטים האלה, זה האחריות של הצרפתים כלפי הערבים. וזה פה נקודה מאוד מעניינת, כי בהכנסת אורחים יש לנו איזה מין שוויון. אני אמרתי, הערבים והצרפתים הם גם מאחים וגם מוחים. זה נראה כזה סימטרי, כולם באותה רמה. אבל בשביל קאמי, לצרפתים יש אחריות נוספת. יש אחריות מוסרית.
זאת אומרת, ברמה הפוליטית יש לנו שתי אוכלוסיות עם אותן זכויות. ברמה המוסרית, לצרפתים יש יותר אחריות. למה? כי הצרפתים כבשו והם היו שם כל כך הרבה זמן, והם לא נתנו לערבים לממש את זכויותיהם כמאחים. כך שיש פה אחריות מוסרית נוספת לצרפתים. ודוגמה אחת של האחריות הזאת, שחוזרת בהרבה טקסטים, קאמי אומר, אנחנו לא יכולים לעזוב ולעזוב את הערבים לפן ערביזם של נסר, של נסר המצרי. אז השמאל הצרפתי אומר, באיזה זכות יש לי קאמי להחליט מה הערבים יעשו, אם הם רוצים לבחור במצרים או בזכותם, אנחנו אמורים לצאת ולתת להם להחליט מה שהם רוצים. למה? איזה מין דבר זה? איזה מין פטרוניות, לא רק שכבשנו ושנשארנו שם כל כך הרבה זמן. ומה אנחנו, למה אנחנו צריכים להחליט מה יהיה איתם? וכמי אומר, אסור לנו לעזוב את הערבים לגורלם ולתת להם לפעור מה שהם רוצים, כולל הלאומיות הערבית הזאת, לטובתם, לטובת הערבים, לא לטובת צרפת, לטובת הערבים. ועוד פעם אפשר להגיד מה זה, תנו לערבים להחליט. אבל בכל הטסטים של קאמי על אלג'יר, אנחנו רואים שקאמי חושב שאחרי כל כך הרבה זמן במקום הזה, יש לצרפתים, כמעט אמרתי יש לנו, יש לצרפתים, לא התכוונתי יש לנו הצרפתים, יש לצרפתים, אחריות מסוימת לאנשים שחיו תחת כיבוש כל כך ממושר, והמבנה אולי החברתי שלהם נהרס, וההרגלים המסורתיים שלהם נהרס. ואנחנו, הצרפתים לא יכולים פשוט לצאת ולתת להם להסתדר, כמו שדארי לא יכל מבחינה מוסרית לתת לערבי לבחור את דרכו. זה לא, כשנותנים לערבי לבחור את דרכו, הוא הולך לכלא כי זה יותר קל, לפחות פה זה מה שקאמי כותב. אני לא יודעת אם העמדה של קאמי משכנעת ב-100%, ואני אסיים בזה. אני לא יודעת אם היא משכנעת ב-100%. יש בהחלט אפשרות לטעון שהוא לא, מה זה פה? שהוא לא צדק לגמרי. מה שבטוח זה שלא ניסו את הדרך שלו, הדרך הפדרטיבית, הדרך שמתייחסת לקשרים בין אוכלוסיות שוות מבחינת בעלות על הקרקע, אבל עם אחריות נוספת למי שכבש כל כך הרבה זמן. מה שנראה לי זה שדי ברור שהדקולוניזציה כפי שהיא נעשתה היא לא הייתה הצלחה עצומה, גם ברמה הפוליטית, גם ברמה כלכלית, גם ברמה מוסרית. אפילו למרות שכמובן לדעתי היה זכות לערים הכבושים להגדיר את עצמם ולקבל עצמאות. בפרקטיקה הדרישה המוסרית של קאמי לא התממשה. התייחסו אליה כלא יעילה או כפטרונית, אבל אם היינו צריכים היום לדמיין פתרונות מקוריים בשביל מקרים שקשורים אלינו, אני חושבת שהיה טוב לזכור את הפוליטיקה של הכנסת אורחים של קאמי, והדרישה שלו גם של שוויון פוליטי וגם של אחריות לא שוויונית מוסרית. תודה רבה.